רוצה זה נגד רצוני. כי הרצון של אלוהים נוצר מעצמו נגד רצונו. אני כאלוהים... לא, לא, לא כרצוני. לא, לא, לא. אם בדימוי, אם זה כרצוני, אז זה נגד רצוני. הכל כרצוני, אני אלוהים. אני בראתי את הרצון של עצמי, ואני רוצה שיהיה ככה, בבחירה חופשית שלי. אוקיי, אז הכל כרצוני, אבל עכשיו ההיפוך שלו, אני אלוהים, והרצון שלי נוצר מעצמו נגד רצוני, והחיסרון שלי נוצר נגד רצוני, ואני לא יכול לעשות כלום, כי אם אני אלוהים, וזה מעצמו, ואני מתוך המנגנון של עצמי כאלוהים, יש בי, אם אני כאלוהים יש בי חיסרון, אז אני לא יכול לפנות לאף אחד שיעזור לי. כי בן אדם אומר, אולי יש כוח אחר יותר גדול שיעזור לי, אבל אם אני כאלוהים, אבל אם אתה מבין שאתה אלוהים, ואתה אומר, אני הראשון, לא יכול לפתור על עצמי את הבעיה, אין לי פתרון. אז אתה כבר לא מצפה ל... אתה אומר, זה המנגנון. אני תמיד קיים, עם חיסרון, תמיד, forever, לשני הכיוונים. אז אין איזה פתרון. אז אתה כל כך רע לך, שזה כבר לא משנה לך. אתה אומר, טוב, תירק עליי, זה לא משנה. גם כשיורד עליך גשם, אתה חושב שיורקים עליך. זה לא כשיורקים עליך, אתה חושב שזה גשם, גם כשיורד גשם, אתה חושב שיורקים עליך. אתה אומר, אוי, יורקים עליי עוד פעם. בסדר, זה אחר. אבל אם אתה אומר, אוי, יורקים עליי... בסדר, בסדר, למה? אתה אומר, אני מתכוון. ויש את האופציה שלישית שאומרת, אני אפילו לא יודע מה אני רוצה בכלל. אני לא יודע אם זה כרצוני, אני לא יודע אם זה נגד רצוני, אני בכלל לא יודע מה אני רוצה. עכשיו, שאני לא יודע מה אני רוצה, אני לא יודע מה אני רוצה, אני לא יודע מה אני קיים, אני בכלל לא יודע אם זה טוב או רע, אני לא יודע שום דבר. עכשיו, כשאני לא יודע שום דבר, אז גם כן, למה שאני אחליף את הבעיות שלי? זה או שאני יודע שהכל טוב, אז למה שאני אחליף? זה טוב, זה כרצוני. או שאני יודע שהכל רע, למה שאני אחליף? בכל מקרה זה נגד רצוני. או שאני לא יודע אם זה טוב או רע. למה שאני אחליף? אני לא יודע אם זה טוב או רע בכלל. למה שאני אשנה? ומתי אתה רוצה לשנות? כשאתה חכם, במרכאות, ואתה יודע שזה רע. אתה יודע שזה רע, עכשיו תחפש את הפתרון. הבנו את העניין? בוא נזמה, אבל תני סיכום. שיש את הסוף להגיד או מההתחלה? לא, בואי נדבר על הרצון שלך להבין. מה את עושה איתו? שאני רוצה לשאול שאלות. איזה שאלות? מה, איזה תרגיל נתתי לך? מה אמרתי לך? את במשך היום, שקוראים לך דברים, מה את צריכה לבדוק? לבדוק אם אני בכלל, נגיד אני מבינה משהו, לבדוק אם אני בכלל מבינה את זה. לא, אמרנו משהו אחר. אמרנו, בסדר, גם בסדר, אבל אמרנו משהו אחר. שקוראים לך דברים, תשאלי את עצמך, האם אני רוצה להבין יותר את הדבר הזה? אוקיי, כאילו, להגיע למצב, לשאול לא, את אל זה. אל תגיד לשום מצב, רק תבררי. קורא לך דברים, לא יודע מה, את הולכת בבית, את לא מוצאת הנעליים. את רוצה להבין איפה הנעליים? או שאת לא רוצה להבין איפה הנעליים? את מגיעה הביתה? את מגיעה הביתה? אני אמרתי לך לחפש. תחפשי, אבל תבררי למה אני רוצה להבין איפה הם. דוגמה, את מגיעה הביתה? מגיעה, דלת סגורה. מכניסה את המפתח? לא נפתח. את רוצה להבין למה לא נפתח? או לא רוצה להבין? לא, אני מנסה לפתוח, אני לא... את לא מצליחה, מנסה לא מצליחה. בוא ניקח אחרת. את מגיעה הביתה, את לא מוצאת את המפתח. את מנסה להבין איפה הוא או לא מנסה להבין איפה הוא? מחפש אותו. רק תשים לב שאת כל הרצונות הפכנו לרוצה להבין. אתה רוצה להבין איפה המפתח, אתה רעב. אתה רוצה להבין איך להיות צבע? את הכל הלבשנו על הרוצה להבין הזה. את תחפשי אותו. מה זה נקרא לחפש? לנסות להבין איפה הוא. מה זה לחפש משהו? אני מבינה שהוא לא פה, הוא פה. מה זה לחפש? איך מחפשים? בהבנה. בוא נראה. אני מבינה שהוא פה, אני מבינה שהוא פה, אני מבינה שהוא פה. הנה, מצאתי אותו, אני מבינה שהוא פה. מה זה למצוא משהו? להבין שהוא פה. רגע, אז לא לחפש אותו? אני אמרתי לך, אני אשאר לחפש, אז אני... אני אומר, תנסי לבדוק. יפה. אז קודם כל, בגלל שיש דברים שאת רוצה להבין, לכן את חובה חוסר הבנה. לכן את רוצה להבין. שאת אומרת, אני רוצה להבין, רוצה להבין למה? כי במשך היום קוראים לך דברים ש...
שאת מנסה להבין אותם. עכשיו לדוגמה את מכינה אורז. את שמה מים. את מנסה להבין כמה מים צריך לשים, או שאת אומרת, מה זה משנה כמה מים? שיהיה. לא, אני טוב. אני אומרת, לא, אני רוצה להבין, אני צריכה להוסיף יותר, להוסיף נכון, אני מנסה להבין, נכון? יפה. עכשיו, הדברים האלה שאת מנסה להבין במשך היום, הם אלה שגורמים לך לחוות שחסרה לך הבנה. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר, את צריכה כל דבר שאת רוצה להבין אותו, למה אני רוצה להבין אותו? עכשיו את מכינה אורז, את ממלאת מים, ואת אומרת, חשוב לי, במחשבה חשוב לי שיהיה פה כפול, נכון? את אומרת, למה אני רוצה להבין כמה מים יש פה? כי חשוב לי, מה יחשבו עליי? למה חשוב לי מה יחשבו עליי? רגע, זה לא שאני רוצה להבין, אני כבר יודעת כמה לשים. לא, אבל את מנסה לבדוק כמה שמת. תקשיבי. כן, אני מודדת שתי כוסות. תקשיבי, תקשיבי. שמת כוס אורז? כמה כוסות מים צריך לשים כפול, נכון? יפה. עכשיו את מתחילה לשים. את בודקת אם זה כוס ראשונה או כל שנייה? כן. למה את מנסה להבין איזה כוסות? אני צריכה לזכור כמה כוסות. למה? כדוגמה, תקשיבי, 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 תקשיבי רגע, תקשיבי. עכשיו את הולכת להכין צהריים, נכון? נניח. את שופכת אורז, שפכת. אחר כך את הולכת לברז. את ממלאת כוס מים, את אומרת כוס ראשונה. ממלאת את כוס מים, את אומרת כוס שנייה, נכון? כן. למה את אומרת כוס שנייה? תשפחי עוד. עוד. עוד עד שתמלא אחרי. אבל יש לי ידיעה. יש לי ידיעה כמה אורך המים צריכים. לא, אבל למה חשוב, אבל כשאת ממלאת, את סופרת איזה כוס את נמצאת, את בודקת אם אני בכוס הראשונה או שנייה? חשוב לך להבין אם את בכוס הראשונה או שנייה, או שאת אומרת, לא משנה אם אני בראשונה או שנייה, אני ממלאת כמה ש... לא, אני ממלאת שתי כוסות. יש לי הבנה שאני... זאת אומרת שחשוב לך. כן, חשוב לי. חשוב לך להבין שהאוכל יצא טוב. אני רוצה להבין שהולך לצאת פה אוכל טוב, ולא שהולך להישרף הבית, נכון? כן. כשאת פותחת את הגז, חשוב לך להבין שלא תהיה שריפה? חשוב לך להבין? למה חשוב לך להבין? אני פותחת בצורה שלא יהיה שריפה, לא? כן, אבל את עושה דברים... אני אתן לך דוגמה. כשאת בבית הולכת לישון, את סוגרת הדלת לפני שאת ישנה של הבית. כן. חשוב לך לבדוק שהדלת סגורה? כן. למה? למה את צריכה להבין שהדלת סגורה? כי יש גנבים בסביבה. אז מה? רגע, רגע, בואי נעצור פה, בואי נעצור פה. לפני שאת הולכת לישון, את אומרת, עכשיו אני צריכה להבין אם סגרתי את הדלת או לא. נכון. למה? כי רגע, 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 תעצרי, אז מה? רגע, תעצרי. זה הדברים שאת צריכה לבדוק, את זה. למה אני רוצה להבין אם הדלת סגורה או לא? למה? אני בודקת אותה, זה לא להבין, אני בודקת הדלת אם היא סגורה או לא. מה זאת אומרת בודקת? הולכת לראות אם סגורה או לא דלת. בואי נניח שהדלת סגורה. אוקיי, אני בודקת. רגע, ואת לא יודעת אם היא סגורה או לא. אז אני הולכת לבדוק לראות אם... וגילית שהיא סגורה. את רגועה? כן. מה השתנה? שקודם לא הבנת שהיא סגורה, ואחרי את מבינה שהיא סגורה. לא מבינה, עכשיו אני יודעת כאילו ש... אז יודעת, נחליק את המילה יודעת. יש דברים שחשוב לך לדעת? כן, כמו עם הדלת שאני תהיה סגורה בלילה. אוקיי, כל דבר ודבר שחשוב לך לדעת, את בודקת למה חשוב לי לדעת אותו. עכשיו, בעלך אומר לך משהו, מהמטבח, צועק. חשוב לך לדעת מה הוא אומר? כן, לשמוע מה הוא רוצה משהו. למה חשוב לך לדעת? כי הוא מדבר אליי. אני לא צריכה לשמוע מה אומר? אולי לא. אני שואל. עכשיו לדוגמה בבוקר נגיד... אני לא יודעת אם הדלת שאני סוגרת אותה בלילה... כן, חשוב לך לדעת שהדלת סגורה. אני בודקת כל לילה שהדלת תהיה סגורה. למה חשוב לך לדעת שהדלת סגורה? כן, את שגנבו את זה להשכנים. אז מה? אני לא רוצה שהיא תסגורה. למה לא? לא. חשוב לך לדעת. מה זה לא יודעת? רגע, רגע, רגע. מה את לא יודעת? מה את לא יודעת? את לא יודעת למה? את לא יודעת למה את לא רוצה שיגנבו לך? את לא יודעת למה? אני לא רוצה שיגנבו. מבחינתך אם יגנבו לך זה טוב באותו מידה. לא, אני לא רוצה שיגנבו. אני סוגרת את הדלת. למה לא? למה את סוגרת? שלא יגנבו. אולי נדעת קשה לגנות. אז שיגנבו. שאלה יותר קל. למה לא? זה לא נעים שמישהו בא לך הביתה. למה לא?
למה לא? מה, את לא יכולה להכניס אורחים? זאת אומרת, עד שאני אשנה, אם אין לכם לישון, לא אכניס אורחים. למה לא? אם יבוא גנב, גונב לשכנים ורוצה אצלך לשתות מים. יאללה, שיכנס, קפה זה, ושאלך, נמשיך אצל השכנים. כן, למה? מה, את מבינה שזה האחיזות שלך? זה האחיזות. אבל אני לא רואה את זה אחיזה, אני לא מבינה. אני באמת לא מבינה. למה זה? בוא נתחיל מההתחלה. את אומרת... באמת. את אומרת... רגע, שלומי, אתה לא סוגר את הדלת. רגע, גם אני סוגר את הדלת ואני בודק שסגרו את הדלת. תקשיבי, תקשיבי עוד פעם. תקשיבי עוד פעם. כשאני רעב, אני רוצה לדעת שאני סבר. עכשיו בוא נתקדם, סתכלי. את הולכת ואומרת, יש לי חוויה שאני רוצה להבין משהו. שחסרה לי הבנה. אבל אני טוען שזה שאת רוצה להבין משהו, זה בגלל שביום יום יש דברים שאת רוצה יותר טוב להבין אותם. לדעת ולהבין זה אותו דבר. בסדר? לדעת, להבין, זה אותו דבר. עכשיו, אני טוען שאם שום דבר בעולם לא היה מעניין אותך, שום דבר בעולם לא מעניין אותך, אז גם לא הלכת רצון להבין משהו. אם שום דבר בעולם לא היה מעניין אותך, שמבחינתך גנבו לי זה טוב, לא גנבו לי זה גם טוב, זה אני חולה זה טוב, אני בריאה זה טוב, אני עשירה זה טוב, אני ענייה זה טוב, עכשיו נעשה הפוך, אני בריאה זה רע, אני חולה זה רע, גנבו לי זה רע, לא גנבו לי זה גם רע, ישנתי זה רע, לא ישנתי זה גם רע, אני רעבה זה רע, זה רע, או נעשה הפוך, אני רעבה זה לא טוב ולא רע, נשבעה זה לא טוב ולא רע, אני בריאה זה לא טוב ולא רע, זה לא טוב ולא רע. אם היית, אם זה היה שווה אצלך, אם זה היה שווה אצלך, או שהכל הלך טוב, או שהכל הלך רע, או שהכל לא היית יודעת אם זה טוב או רע, אז מה אני צריכה לבדוק אם הדלת סגורה או לא סגורה? אילו, מה זה מפריע לי בכלל? עכשיו מפחדת, היא אומרת, רגע, אבל אם אני אגיע לאחדות, אולי יפרצו לי לבית, כמה אני אסגור את הדלת. היא אומרת, רגע, עד כאן, מה, אז מה, אתה רוצה להגיד שאם אני אתרגל את זה, אני בסוף לא אסגור את הדלת? אם את תתרגלי את מה שאני מסביר, בסוף, את תלכי לסגור את הדלת, אולי, אבל זה לא ישנה לך אם את סוגרת או לא סוגרת. היום, את סוגרת את הדלת, כי את אומרת, אוי ואבוי, רק שלא יגנבו לי. רק שהם יגנבו לי, מה יקרה? כאילו, שמה שיש לך היום, יישאר שלך בעוד 50 שנה. 50 שנה מהיום, כל מה ששלך לוקחים, הכל מה שזה, עבדת, את אומרת, אבל עבדתי על זה, אבל התאמצתי. אומר לך, גברת, עכשיו זה הולך לאור, לא שלך, את לא יכולה לעשות כלום. את כל מה ששלך, אם ירצו, יסרפו באש, ואת לא יכולה לעשות שום דבר. לא שלך יותר, את לא יכולה לעשות, אין לך אופציה להתנגד. אומר, את רוצה להתנגד, אי אפשר. אז מה אני מפחדת שיגנבו לך? אז יגנבו, מה קרה? אז איך אני מגיע למצב הזה, ילד, יש שאלות?